שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. הטרגדיה של טירן פארו, הנער הדרוזי שנרצח בג'נין לאחר שנחטף באכזריות מחדר טיפול נמרץ, מגיע הבוקר לסיומה. גופתו מוחזרת בה בשעה שבה אנחנו מקליטים את התוכנית הזאת לחיק משפחתו. מצד אחד יש את הגרסה השקרית כנראה של דובר צה"ל שטוען שפארו נהרג בתאונה ושהחזרת הגופה הייתה כתוצאה ממאמצים של מערכת הביטחון, ומצד שני הקהילה הדרוזית, בני משפחתו של פארו, שטוענים שהוא היה חי כאשר נחטף על ידי חוליית חמאס, וכמובן הפעולות שבוצעו בניגוד לחוק על ידי בני הקהילה הדרוזית בירכא כדי להלך אימים ולייצר משוואה של עין תחת עין ולהביא להחזרה שלו. בנושא הזה אנחנו אומרים שלום לדוקטור ענן והבה, מרצה למדע המדינה מאוניברסיטת חיפה. שלום דוקטור והבה. שלום לכם. אני רוצה לשאול אותך קודם כל בתור מי שמביט מהצד, מי שחוקר את התחום של מדע המדינה, אמנה חברתית, הרעיונות על שלטון החוק, אי אפשר להתעלם מהתחושה שההחלטה של חמאס בסופו של דבר להחזיר את הגופה נבעה מפעולות לא חוקיות שבוצעו במהלך הלילה בירכא. נזכיר, תושבי ירכא, בני העדה הדרוזית, חטפו פועלים פלסטינים שהגיעו מג'נין לעבוד שם ושחררו אותם אחרי זמן קצר. איך אתה מרגיש עם התנהלות שכזו? כן, קודם כל אנחנו אומרים בוקר טוב מדאלית אל כרמל. טירן פארו הוא בן דאלית אל כרמל, אבל כמו שאתה אומר, העדה הדרוזית כמקשה אחת כולה מגיבה בצורה מאוד מאוד מגובשת לאירוע הקשה הזה. אנחנו יודעים שמעת לעת אנחנו בעבר ראינו כל מיני אירועים כאלה שמעידים על ערכים שהם קשה להבין אותם, ונורמות שלא קשורות לכל מרחב אנושי. המקרה הזה היה מזעזע. אנחנו יודעים, ברקע של כל האירוע הזה יש איזה ניסיונות להבעיר את השטח ביהודה ושומרון ולייצא פיגועים לתוך ישראל. בהחלט יש גורמים שמעוניינים בהסלמה הזאת. חמאס, איראן מבחוץ שמנסה ללבות את האש כאן, וכל זה מעמיד הן את הרשות הפלסטינית במבחן, שהיא נמצאת כרגע במקום מאוד לא טוב, וכמובן את רשויות הביטחון של מדינת ישראל. אז זהו, אז בהקשר המסוים הזה אנחנו מכירים את הנאמנות ארוכת השנים של העדה הדרוזית למדינת ישראל, התגייסות המונית לצה"ל מקרב בני העדה הזו, ומצד שני תמונה מאוד מאוד מביכה של צה"ל בלתי רלוונטי, לא מבחינה מבצעית, פעולות שטח שלא ננקטו כדי להביא לשחרור הגופה, לא מבחינה דיפלומטית, ואולי הכי חמור, גם מבחינה הסברתית. גם הבוקר הזה דובר צה"ל ממשיך לדבוק בשקר כאילו טירן נהרג בתאונה ולא נרצח על ידי המחבלים השפלים שרצחו אותו. איך זה מרגיש להיות בן העדה ולהתמודד מול התופעה הזו? כן, אז בואו נדייק את הדברים. אני מאמין קודם כל לגרסה הכי פשוטה והעדות המיידית שהייתה שם של האבא והמשפחה. אביו של טירן פארו, חוסם, יחד עם הדוד אדי, הם הגיעו מהר לבית החולים. אכן התאונה הזאת אירעה כאשר היו מעורבים בה שני חבר'ה צעירים מדליה בצפון השומרון. בנם טירן, כאשר הוא הגיע לבית החולים ג'נין, הוחלט על פינויו כי מצבו היה אכן קשה, אבל היה עדיין מונשם ומורדם, והוא היה מחובר למכשירים, והאבא העיד גם בכלי התקשורת, גם אתמול וגם היום בבוקר, שהוא ראה כאשר הם ניתקו אותו, החמושים שהגיעו לפתע פתאום, וכמובן התנהגו באופן ברוטלי לכולם שם, וחטפו את הגופה ונעלמו, עוד היה מחובר למכשירים. זאת האמת הפשוטה. האם הוא היה עם סיכויים כאלו או אחרים לשרוד את האירוע הזה, זה אלה שאלות רפואיות אחרות, אבל אנחנו מתייחסים למקרה, אנשי דאלית אל כרמל, מתייחסים למקרה כאל מקרה של חטיפת אדם חולה במצב בחיים, והוא בעצם נהרג בידיים של המחבלים השפלים. טוב, אני רוצה לשאול, אחת הביקורות שעולות, נשלף מהארכיון סרטון ישן של דובר צה"ל שקורא לערביי ישראל, ומשתמע גם לדרוזים, שיכולים היו להיכנס באין מפריע לשטח A ולג'נין בתוכם, לערוך שם קניות ובכך לחזק את הכלכלה הפלסטינית. והנה אנחנו רואים שגם כאשר הדבר הזה קורה, בסופו של דבר מתרחשים אירועי טרור. גם כן, אני חייב לשאול, איך בתוך הקהילה הדרוזית מתייחסים לקריאה הזו של צה"ל לעשות קניות ולחזק את הכלכלה הפלסטינית?
כן, אנחנו צריכים להבין, יש פה בזום אאוט, יש פה מבט רחב בכלל ברמה של האינטרס של הביטחון הלאומי של ישראל. יש פה אירוע של עימות ממושך. מעת לעת זה מגיע לאסקלציה קשה. אבל האינטרס המשותף, הן של הרשות הפלסטינית ובעיקר של מדינת ישראל, זה לשמר את מרקם החיים השוטפים באופן שזה מייצר אינטרסים שיש מה להילחם עליהם. יש מה לשמור אותם כדי לייצר יציבות, וביחד עם זאת לדאוג לצורכי הביטחון של מדינת ישראל, שמירה על חיי אדם, הנורמות ובעיקר הביטחון האישי של גם המתיישבים. טוב, שוב, שאלה אחרונה בהקשר הזה, ואני חוזר לנקודה שהעליתי בתחילה. בסופו של דבר האירוע הזה הגיע לסיומו על רקע אלימות שהפעילו בני העדה הדרוזית, בניגוד לחוק. תגובה שלך לעובדה הזאת, למציאות הזאת? הצעירים הדרוזים פעלו באופן ספונטני, יצאו וחסמו את הכביש כדי להביע את המחאה. היה פה חשש שהמקרה הזה יתמסמס וימשך עוד זמן רב. גופה של אדם צריך להחזיר אותה תוך שעה. אלה הנורמות הבינלאומיות. היו כאן מעורבויות גם מתוך מנהיגויות שונות, כולל מנהיגויות ערביות מהמפרץ, כולל המעורבות של האו"ם, בעיקר של ממשלת ישראל ומנהיגות דרוזית. וזה הביא לסיום האירוע הזה. הלחץ היה לחץ ספונטני, ציבורי, קהילתי, על מנת לייצר סיום מהיר ומכובד של האירוע הזה. קודם כל להביא אותו למנוחת עולמים, ולאחר מכן להמשיך לטפל בכל ההשלכות של האירוע הזה. דוקטור ענן והבה, מומחה למדע המדינה מאוניברסיטת חיפה ותושב דאלית אל כרמל, תודה רבה על התובנות. תודה רבה. ואתכם צופות וצופים יקרים, נזמין להצטרף אלינו כאן בערוץ טוב לתכנים נוספים, ביוטיוב, בפייסבוק, באתר האינטרנט. תשתפו, תעשו סאבסקרייב, ועד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.